עכשיו נניח, נגיד, שמישהו מנסה לשכנע מישהו במשהו. אומר, נגיד, הוא אומר לו, בוא תקנה מוצר מסוים. בן אדם אומר לו, אבל אני לא רוצה לקנות את זה. לא מעוניין לקנות את זה. עכשיו, השאלה האם כעיקרון, אם מישהו אומר, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה לקנות את זה, אני לא רוצה לקנות את זה, אני לא רוצה לקנות את זה, האם בכל זאת ניתן לשכנע את, את הבן אדם שלא רוצה לשכנע אותו כן לקנות את זה? במקור, השאלה המקורית זה נגיד גבר, נגיד שרוצה מישהי, והוא מנסה לשכנע אותה, והיא אומרת לו, אבל אני לא רוצה אותך, אני לא רוצה אותך, אני לא רוצה אותך, עזוב אותי, אני לא רוצה אותך, לא רוצה אותך. אבל השאלה אם כעיקרון, אם מישהו מתעקש, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, היא אומרת, לא רוצה אותך, לא רוצה אותי איתך, האם באמת ניתן לשנות את המצב או לא? זאת השאלה. כן. כן. נזמן תשובה תהיה שכן? כן. אז עכשיו השאלה היא, לא. אז השאלה היא, למה הבן אדם שאומרים לו, אני לא רוצה אותך, למה הוא חושב שלא ניתן? הבן אדם בא ואומר, הבן אדם, רגע, למה ניתן לשכנע? למה ניתן לשכנע? כי למה שעדיין ניתן לשכנע, נכון? אבל אז הבן אדם אומר, הוא שאומרים לו, בוא, למרות שהיא אומרת שהיא לא רוצה, נגיד, תנסה, אז הוא אומר, כן, אבל היא אומרת שהיא לא רוצה. אם היא לא רוצה, אז היא לא רוצה, מה אפשר לעשות שהיא לא רוצה? כי אז לא רק שהיא לא רוצה, הוא גם עושה טיפש מכל העניין. הפגיעה באגו. שנייה, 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 אז אתם מאמרים, אז אתם מאמרים על זה שנייה, רגע. אתה מקבל את העמדה שלה. לא, אבל הוא רוצה אותה. כאילו, הוא מקבל את זה, אומרת לו אפשר, אז אפשר, כאילו, הוא מקבל את זה. אבל מה האמת שאפשר או אי אפשר? אז קודם כל האמת, אז מה האמת? אז האמת היא, בוא נניח שאפשר. אבל לבן, עכשיו, השאלה היא, מה גורם לבן אדם שאתה מסביר לו, אתה יודע, זה שהיא אומרת שהיא לא רוצה, זה לא אומר כלום, היא עדיין, אתה עדיין יכול לשכנע אותה, אם תהיה טוב, אם תהיה זה, היא תרצה אותך. אבל למה קשה לשכנע אותו, שזה שהיא אומרת שהיא לא רוצה, זה לא סוף העולם? למה קשה? סיבות, הרבה סיבות יכולים. אז מה הסיבות? מה אתה חושב? אני אומר שהוא לא הצליח במקומות אחרים, יש לו חוויה של כישלונות. מרים ידיים מראש. רגע, אחד אחד, אה? מרים ידיים מראש. לא, אבל זה לא האמת, זה בהנחה שהוא נגיד נלחם עליה 10 שנים, בסדר? לא מרים ידיים ולא מראש, הוא נלחם עליה 10 שנים, בסדר? אתה יודע, לא קשור מרים ידיים מראש. נלחם עליה ולא עושה... לא, ועדיין הוא מחזר אחריו, והיא אומרת לו, אבל אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אז מה השאלה? למה... לא, למה... הוא לא מצליח. בן אדם בא ואומר, תקשיב, יש לי בעיה, אבל היא אומרת שהיא לא רוצה. אז אמר לו, אז מה אם היא אומרת שהיא לא רוצה? אתה תהיה בסדר, והיא תרצה. אז הוא אומר, לא, אבל היא אומרת שהיא לא רוצה. אבל הוא כל כך ממשיך. ממשיך, עדיין ממשיך, הכל ממשיך. אין לו בעיה, הוא לא מפחד מכישלון, אין לו את הבעיה הזאת. אבל מה השכל שבדבר שמישהו יחשוב, אם היא אומרת שהיא לא רוצה, אז אין מה לעשות. הוא לא יודע מה לעשות. לא, בוא נניח שהוא יודע מה לעשות. מה לעשות הוא יודע. יכול להיות יותר נחמד, יותר פה, יותר שם. בכל מקרה הנושא הוא כזה, כשמישהו אומר שהוא לא רוצה, מה אתה אומר? כי הוא חושב על עצמו שהוא לא רוצה אחרות, ואז הוא לא יכול לתפוס איך אפשר לשנות את דעתו, כי כשהוא לא רוצה אז הוא לא רוצה, וזהו. מה שאמרת זה נכון, חצי. אז בוא נסביר מההתחלה. בעיקרון, בעיקרון שבחורה אומרת למישהו, נגיד, אני לא רוצה אותך, אוקיי? למה היא מתכוונת? האם באמת זה אומר שהיא לא רוצה אותו, או זה אומר משהו אחר? מה באמת זה אומר? תן לי את מה שאני רוצה, אני רוצה אותך. יפה, זאת אומרת שכשהיא אומרת לה, אני לא רוצה אותך, היא מתכוונת להגיד, אני לא חושבת שיהיה לי טוב איתך, אבל אם תצא וזה וזה, אז אני רוצה אותך, נכון? זה מה שהיא מתכוונת? האם זאת באמת האמת? או שכשהיא אומרת לה, אני לא רוצה אותך, היא באמת מתכוונת להגיד, לא רוצה אותך כעיקרון, כאקסיומה. מה האמת? יכול להיות. מה? לא, השאלה אם הדגש הוא על כרגע, או שכשהיא אומרת לא רוצה אותך, זה מוחלטות, אותך לא רוצה לנצח נצחים אחורה. מה אתה רוצה להגיד? שאני חושב שגם כשהיא אומרת שהיא לא רוצה אותו, לא יודעת למה... מה? היא לא יודעת למה היא לא רוצה אותו, למה היא כן רוצה אותו. אז מה התשובה? שהיא אומרת לא רוצה אותך, האם זה כפשוטו, אתה עקרונית, אני לא רוצה אותך, לא משנה מה תעשה, או כשהיא אומרת אני לא רוצה אותך, פירושו בגלל ש, רק אם, אבל זה וזה. אה? אתה בטוח בזה? לא רוצה אותך, זה לא, היא לא אומרת אני לא אוהבת אותך. היא אומרת, אני לא רוצה אותך, זה לא משהו שקשור ברגשות, זה משהו שקשור בדברים שאני לא מרוצה מהדרך שלך. סופר, השאלה, זה, אבל אם זאת האמת, אז זה אומר שאם הוא ישנה את הדרך שלו, היא תרצה אותו.
השאלה, האם יכול להיות שכשהיא אומרת, אני לא רוצה אותך, היא מתכוונת, לא משנה מה תעשה, לא משנה מה, גם תהיה טוב, תהיה רע, אני לא רוצה אותך, בכל מקרה. לא, כי היא לא חושבת לדעתי שהוא יצליח לשנות את הדברים. אבל סבבה, זאת אומרת, סבבה, אבל האם יכול להיות שהיא מתכוונת, גם אם תשנה את הדברים, אני לא רוצה אותך? זה יותר מעט. אקסיומה. יכול להיות. לא, למה? אם אני לא רוצה אותך, זה הכל. זה לא חד משמעי מספיק. לא משנה, מה אתה אומר אתה? אני אומר שזה יכול להיות גם זה וגם זה. מה זאת אומרת יכול להיות? ולכן או שהיא מתכוונת לזה או לזה? צריך לחקור, לראות מה הסיבה. צריך לבדוק מה... רגע, אבל יכול להיות שהיא מתכוונת, אני לא רוצה אותך, פשוט לא משנה מה תעשה, לא משנה זה. יכול להיות, כן. למה שמישהי תגיד כזה דבר אבל? מההיבט האקראי, אין לה סיבה. סתם, לא רוצה. אז מה האמת? האמת היא שזה גם וגם. אבל לא או-או, אלא גם וגם שניהם. כן, כשמישהו רוצה משהו, הוא תמיד גם רוצה את המשהו עם סיבה, והוא גם רוצה אותו בלי סיבה. כשאתה רוצה לאכול, אתה גם רוצה לאכול, נגיד, כדי להיות סבר, אתה גם רוצה לאכול כי אתה רוצה לאכול. כל דבר שבן אדם עושה אותו, הוא בסוף עושה אותו עם סיבה ובלי סיבה. עכשיו, כשמישהו אומרת למישהו, אני לא רוצה אותך, היא מתכוונת להגיד, יש פה שני היבטים. יש את היבט אחד של אני לא רוצה אותך כי משהו, ואם זה כי משהו, זה בעצם אומר שאם משהו זה ישתנה, אני כן רוצה אותך, שזה כמו להגיד, אני רוצה אותך אם. ויש את ההיבט שכשמישהו אומר, אני לא רוצה אותך, זה כפשוט לא רוצה אותך, לא משנה מה, לא רוצה אותך בלי סיבה, בלי שכל. עכשיו, מה שקורה... למה זה אבל ביחד? קודם כל זה עיקרון, כל רצון שיש לך במוח, מצד האמת, אתה רוצה אותו עם סיבה ורוצה אותו בלי סיבה. תחקור, למה אתה רוצה מה? קח משהו שאתה רוצה, מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה לדוגמה? אתה נגיד רוצה להיות בריא. נשאל למה אתה רוצה להיות בריא, ואז תביא לי סיבות, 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 ואני אשאל לך, ולמה, למה? בסוף נגיע לזה שזה בלי סיבה. אז זה עם סיבה ובלי סיבה. בסוף אתה תגלה שכל מה שאתה רוצה זה עם סיבה, וכל מה שאתה רוצה זה בלי סיבה, תמיד. וגם כשאתה אומר למישהו אני לא רוצה, אתה מתכוון להגיד לו עם סיבה ובלי סיבה, זה תמיד, תמיד, תמיד ככה, על כל הדברים בעולם, אוקיי? עכשיו, מה שקורה אצל אותו בן אדם, שהוא בא עכשיו לדבר עם הבחורה. אז עכשיו שואלים אותו שאלה, אומרים לו, תקשיב, אם היא הייתה אומרת לך, אני לא רוצה אותך כי 1, 2, 3, 4, ואם תשתנה, אז אני ארצה אותך. אם במקרה כזה היית ממשיך לחזר אחריה, אז הוא אומר, כן. אומרים לו, אז מה זה משנה? זה שהיא אומרת שהיא לא רוצה, אז מה היא אומרת שהיא לא רוצה? הרי מאחורה לא רוצה, יושב סיפור של 1, 2, 3, 4. הרי אין דבר כזה לא רוצה סתם, יש לא רוצה עם סיבה. כי אם היה משהו אחר, הייתה רוצה. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד אומר, נגיד אומרים לו, למה אתה לא ממשיך לחזר אחריה? כי היא אמרה שהיא לא רוצה. אוקיי. ואם אתה אומרת שהיא רוצה שתחזר אחריה, הייתם חזר אחריה? כן. ואם אתה אומרת שהיא לא רוצה אותך כרגע, ואם תשתנה, תרצה אותך, הייתם חזר אחריה? כן. האם אתה מבין שגם כשאומרת לך שהיא לא רוצה אותך, זה בדיוק כמו להגיד, אני לא רוצה אותך כי, ואם תשתנה, אני ארצה אותך, זה בדיוק אותו דבר, זה לא שונה. זה שהיא השתמשה במילים, אני לא רוצה אותך, אז מה? אבל מה עבר לה במוח תוך כדי? בגלל שרק אם, למה? וזה אקסיומה, למה? כי כל בן אדם שרוצה משהו זה בגלל סיבה. מה היא רוצה? היא רוצה להרגיש טוב. למה היא לא רוצה אותך? כי היא חושבת שאיתך יהיה לה רע. או יהיה לה פחות טוב ביחס לאלטרנטיבות שלה. זאת אומרת שאם היא תחשוב שאיתך יהיה לה יותר טוב, היא תרצה אותך, ואין לה אפשרות מה לעשות אחרת. עכשיו זה נכון, כי אם בן אדם יחשוב, במובן מסוים זה נכון, כי אם היא תחשוב שאיתו יהיה לה יותר טוב מכל אלטרנטיבות, היא תהיה איתו. זה נכון. אבל עכשיו, זאת אומרת שכשהיא אומרת, אני לא רוצה, זה לא משנה מה, זה כשאומרת אני לא רוצה, זה בדיוק כמו להגיד, אני רוצה אותך אם תשתנה, אני רוצה אותך כשתשתנה, אני רוצה כשמשהו ישתנה בי, לא משנה, יש איזה משהו. עכשיו, אלא מה, שאותו בן אדם, למה קשה לו לתפוס את זה? את זה, כי הוא כבן אדם, כשהוא אומר על משהו אני לא רוצה אותו, הוא אומר אני לא רוצה עכשיו חם לי, אני לא רוצה משהו, סתם דברים שהוא לא רוצה. כשהוא אומר אני לא רוצה, הוא שוכח שהוא לא רוצה בגלל משהו. אז בגלל זה, כשמישהו אומר שהוא לא רוצה, הוא מדמיין שהוא לא רוצה בלי סיבה. זאת אומרת, שאם אנחנו רוצים לגרום לבן אדם, לאותו בן אדם, להמשיך לנסות, נגיד, לחזר אחרי הבחורה, למרות שהיא לא רוצה, מתוך הבנה שאם הוא ישתנה, אז היא תרצה אותו, אז מה שהוא צריך לעשות עם עצמו, זה לקחת 10 דברים, לדוגמה, שהוא חושב שהוא לא רוצה אותם, ולהגיד לו, תקשיב, אתה מעכשיו כל פעם שאתה אומר שאתה לא רוצה משהו עם עצמך, משהו אתה לא רוצה, אתה לא רוצה לעמוד בפקק, אתה לא רוצה שיש חושך לך, אתה חושב משהו שאתה לא רוצה, למה אני לא רוצה את זה? ואתה צריך לראות אצל עצמך שכל דבר שאתה לא רוצה אותו זה בגלל סיבה. עכשיו, אם אתה עצמך, כל דבר שאתה לא תראה שאתה לא רוצה אותו, אתה תראה שאתה לא רוצה אותו בגלל סיבה, אז שמישהו יגיד לך שהוא לא רוצה, תגיד כן, זה בגלל סיבה, אם אני אשנה את הסיבה, הוא ירצה. אבל אם בן אדם מול עצמו, כשהוא אומר אני לא רוצה, הוא מאמין שהוא לא רוצה את זה, והוא לא זוכר למה הוא לא רוצה, והוא לא זוכר שיש סיבה, אז אם מישהו אומר לו, אני לא רוצה, אז הוא אומר, אבל לא משהו לא רוצה, מה אפשר לעשות?
אדם לא רוצה משהו, והוא לא יודע באותו רגע. לא, יש בין אנשים שכשהם לא רוצים משהו, הם בטוחים שהם באמת לא רוצים את זה. אין להם בראש את המחשבה, אני לא רוצה את זה כי ורק אם וזה וזה. אתה נגיד רוצה שיסרפו אותך? לא. למה אתה לא רוצה שיסרפו אותך? לא. נכון. אתה נגיד, אז הנה, אתה זוכר את הסיבה, נכון? ולמה אתה לא רוצה נגיד שיחב לך? טוב, בסוף אני אגיד שאני לא יודע. יפה, אז יש אנשים שנתקעים קודם. בסדר, יש אנשים שעל הדברים בלפני אומר, אני לא רוצה את זה, זה לא נעים, זה לא זה. למה, נגיד מישהי, למה את לא רוצה להיות מכוערת? כי אני לא רוצה להיות מכוערת. ככה, זה ככה, ככה, אין את הסיבה, כי אז לא יאהבו אותי, אין סיבות, לא כולם יודעים סיבות. יש אנשים שהם לא רוצים משהו, הם לא רוצים משהו, הם לא זוכרים את הסיבות. אבל הם גם צודקים, יש את העניין האקראי. נכון, אז מה? מה שבאתי להגיד, ברגע שבן אדם עם עצמו רגיל, שכשהוא אומר אני לא רוצה, הוא לא זוכר שיש סיבה, אז אם מישהו אומר לו שהוא לא רוצה משהו, אז הוא חושב שאין סיבה, ואז הוא חושב שאין מה לעשות. אבל אם בן אדם עם עצמו, כשהוא אומר אני לא רוצה, הוא זוכר שיש סיבה, אז שאומרים לו אני לא רוצה, הוא גם חושב שיש סיבה, ואז הוא מבין שאם יש סיבה, אז אם תשנה את הסיבה, אז אפשר לשנות את הרצון.